שלום, ברוכים הבאים לפרק השני של הרפתקאות מיינקראפט שלנו. נהיה בוקר, שרדנו את הלילה הראשון עם חפצים בסיסיים. גיל כבר מסתובב עם איירון ואני עדיין עם חרבות מאפנות מעץ. אשמתך, אני הפרופו. אתה הפרופרטי. טוב, נראה לי זה סימון מספיק ברור. למה אתה מסמן, תמיר? את הדרך חזרה לבית, שאני לא הולך לאיבוד, כמו אמי וטאמי כזה. אוקיי. אני סוג של זורק סוכריות, רק שסוכריות זה בלוקים. נייס. אני צריך לשים פה חצי כזה, אחד כזה. כל הבלוקים שאתם רואים זה מהבית הזמני שחצבתי לי. אני יוצא לצוד חזירים. אנחנו צריכים להיפגש. צריכים לקצוע אחד את השני. And another one died, and another one died. אנחנו צריכים לרוץ. אנחנו צריכים למצוא את עצמנו את אחד השני ואז לרוץ אחד לשני בדרמטיות ולהתחבק כמו הסרטים כן, זה יקרה בפרק 17, אסור להיפגש עד אז. אור פאק. תקרא לפרק השני פרק 17. אתה לא מבין כמה חזירים ופרות יש פה. אם אני מאגף את זה, זה חווה כאילו, זה ספאון, זה בטוח ספאונר. לא, אין ספאונר. בטוח זה ספאון של חזירים. אין ספונר של חזירים. אתה לא מבין כמה יש ספונר. בסדר, אבל אין ספונר, הם פשוט באים בקבוצות. אבל זה בטוח המיקום שהם באים בקבוצות. לא, זה לא המיקום, פשוט באים בקבוצות ברנדומליות. פה הם נוצרים. כמה פורק. פרה, פרה, פרה. פורק. אני הולך למצוא אותך, אני הולך לנדוד לי. או יופי, יצא לי לידר, אני יכול להתחיל להכין בגדים. נהוג על פרה. נחש למי עכשיו יש חולצה מאיירון. חולצה מאיירון? כן, אל תבזבז, נראה לי שתקור אותו. פשוט רציתי קצת ארמור כדי שאני לא אלך ערום כולי. אני איך למצוא אותך. נראה לי שעשמתי הרבה אוכל. אני איך למצוא אותך. תקשיב, אני עכשיו נותן לך בערך את האזור, תקשיב. הג'ונגל שנוצרנו בו. כן. אתה פשוט ימינה וטיפה קדימה, בערך צפון מזרח של הג'ונגל הזה. רגע, יש, אתה רוצה צפון מזרח קרח. לפי השמש. כן, נכון. הכיוון שהשמש זורחת בו. כן. וצפון, כאילו צפון מזרח משם, אוקיי? באלכסון לשמש, אתה תתחיל לראות קרח. ממש תצא מהג'ונגל בצפון מזרח, תתחיל לראות קרח. בקרח תתחיל ללכת עד שתראה הר, תתקרב אליו, אתה פשוט תראה אגם קפוא ומסביב המון ערים. לשם תלך. אז תעשה כזה מגדל מעץ או משהו. כן, אני אעשה מגדל. אוי, יש פה חתול, אני ארוג אותו. אני חתול. תראה אם אתה מצליח. מיהו מיהו, מיהו מיהו. מיהו מיהו, גם אתה, מיהו. מיהו. אוקיי, וואקס. קצת בעיה לבנות מגדל. כי אני גמד. אוי, ייי, מצאתי משהו. או, פאק, נפלתי תוך. וורד הול. אוי, שיט. וגיל. או, סנאפ. או, פאק. אנד אוף סטרים. טוב, אז עד שגיל חוזר, אני מנסה לבנות מגדל. זה לא הולך לי. מקווה שיש לי מסע. פאק. אתה לא יכול לומר לי X ו-Z או משהו כזה? לא, אנחנו שורדים כמו Real Survivors. פשוט בשביל למצוא אחד את השני. כדי שלא יהיה לבד. אוקיי. אל תתקה. מאוחר מדי. אה, נראה לי שראיתי אותך. עכשיו אני הולך להרוג כבשים. הנה אתה. אתה ליד הקרח? אני זה שעכשיו אני מרביץ את הכבשים, כן. לא, זה אתה קופץ במקום?
עכשיו אני כבר לא כוחת במקום, עכשיו אני סתם מהלך לי. כן, אז תחזור לאיפה שהיית, אני רואה אותך. איפה אתה? תקשיב, צא, תתקדם לכיוון ההר. ההר הזה? עכשיו אני מתקדם אליו? כן, כן, שם. אני רואה את המגדל, אני רואה את המגדל שלך, תפרק אותו, תפרק אותו עכשיו. איזה מציאה מרגשת. גיל, אני מת! אבל עכשיו זה פרק 17. אוי, זה לא פרק 17, אבל תראו איזה מגדל מכוער. רגע, וגיל כרגע מתקדם אליי. רגע, תמיר, טן, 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 טן. הנה אתה, פריצה בשוק. טן, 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 טן. טן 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 טן, מה זה הדבר הזה שבנית? טן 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 טן. אה, למה אתה עושה כזה מכוער? תפקיד אותו. כי אני אלך לאיבוד, מפגר. זה רק זמני. אוקיי, זה הבית שלנו בינתיים? בינתיים, אני אגיד לך גם למה המיקום הזה מעולה. חביב, חביב. קודם כל זה קורה. כן, מאוד, כן, כן, כן. יש לנו עצים כמה שצריך. דבר, גם מאחורה יש פה עצים. זה הבית שצפתי. דבר שני, זה קרוב להרים, ואם נמצא מערות ונחפור, בטוח יהיו מינרלים ודברים שצריך. דבר שלישי, יש פה מלא חזירים ופרות, וזהו פחות או יותר, הבנת? כן. אני אשים פה דברים. נתחיל לשים את זה, אנחנו נצטרך עוד מעט... עכשיו תקשיב, אתה רואה איפה שהטורץ'? הטורץ', שנייה. ששם... זה? כן, אל תחפור לכיוון הזה. שנייה, התורץ' הזה טוב. תחפור לכאן, ולמעלה אולי עוד קומה אחת. עד שלא נהיה בטוחים, אז לא. אוקיי, תשיג לעצמך קצת וול. בסדר? אנחנו נצטרך להרוג כבשה. לא צריך להרוג, אני פשוט צריך כבשה אחת, כי יש לי שיר, אז... ואני לא צריך עכשיו להרוג אותם. טוב. אני אומר, בוא נשאיר את המגדל הזה למזכרת. זכרונות טובים. מה איחוד המרגש הזה? אל תקרא על זה. אל תקרא על זה פרק 2, תקרא על זה פרק 17. כן, צופים יקרים, אנחנו דילגנו בזמן לפרק 17. אכן. תתמודדו. Deal with it. יש פה חזיר שקצת עצבני עליי, תמות. אני הרגתי אותו. אני נקחתי את הפ... למה יש חזירים על העצים? מה הקטע? אני הולך להשיג ליטר. ליטר. פרה פרה שעל הקיר, תמות לי כאן. פרה. אוי שיט, יש פה יציג סקלטון או משהו. עד שלא נשיג... תקשיב, אנחנו חייבים להרוג אחד, שיהיה לנו סטרינג או... איך שקוראים לזה. לא, זה היצור הקריפי הזה עם העיניים הסגולות נראה לי. אל תסתכל עליו. ישירות. תתרחק משם, אל תמשיך. אתה יכול כאילו להתקרב אליו, פשוט אל תסתכל עליו. לא, אל תתקרב לשם. אמר הפרו. יש לי טראומה מלמות. כן, כי זה בדרך כלל טראומטי מתי שאנשים מתים. כן. יש פה עץ. או שזה לא עץ, אז זה עץ. הפיקאקס שלי מתחיל להיחלד או משהו. הלו, קריפר. די, קריפר. קריפר? אז בעצם נפגשנו, עשינו איחוד מרגש כזה. עשינו מוזיקת רקע, עשינו טן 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 וכאלה. יש קריפר ליד הבית שלנו, אל תעיז להרוג אותו. תמשוך אותו אליך ותהרוג אותו רחוק. שיט שיט. אתה התקרבת אליו ככה? פשוט תתרחק. תן לי להתמודד עם הקריפרים, כי נחמתי נגד מלא קריפרים בזמני. כן, תראו איזה לוחם הגיל הזה. כן, טוב, כן. צריך למלא את זה. כן, עכשיו אני ממלא. יש לך דרט? למה? מה זה משנה איך זה יראה כרגע? אני מעדיף שיהיה דרט. גם ככה יש על זה שלג. בסדר. יש לנו גם ברכה. ניחה. וואי. וואי, בחמאה. אוקיי, אני חוזר אותך הבית. שמתי שם המיטה. זה בדרך מה שעושים. צריכים עוד מיטה, אנחנו צריכים לסיגול. עד אז אנחנו נשארים ערים.
אתה זה רבושים על מיטה אחת, כמו חבורה של... הדבר היחיד שאין פה, זה סן. הוא צריך איכשהו לעשות זכוכית. יש מתחת למים, משה, באזורים. You can't, you may not rest now. There are monsters nearby. Hello, spider. How are you, spider? נראה שהיה אפשר לרכוב הספיידר. היה כל כך מגניב לרכוב הספיידר. אוי שיט. אה לא, לא שיט. למה תחפור למעלה? שיט, הגעתי, נו. תחפור למעלה, תחפור למעלה. תקשיב רגע. תחפור למעלה. אתה הרבצת לי עכשיו? כן. היי בחזרה. זה היה האחרון להיום. תקשיב. יש למעלה דרט, אני מפחד שיצאו מים. אוקיי. אז אל תחפור למעלה, למה אתה חופר למעלה? לא, רק... אני חופר עד שאני רואה דרט. אני חושב שאיפה שאת תגרע עכשיו זה יהיה מספיק. אז למה למעלה? מה אתה רוצה למצוא למעלה? שום דבר לא יהיה למעלה. אני לא רוצה למצוא למעלה, אני רק רוצה שיהיה לנו בית נורמלי. אבל זה כבר בית נורמלי. תודות ל... תודות לאף אחד. תודות לתמיר צוות והנלצו. אני שומע זומבים ברגע. מה? נפל פה גולד. או מה זה לא יהיה? מה זה לא יהיה? אה, לא. נשבר לי הגרזן. חייב להתרגל לרעשים האלה. הרגע שמתי פה כזה. למה אתה... לא... לא מרשה לך להשתמש בקרפטינג. זה שלי, גאון. אז תשתמש בקרפטינג טייבל המיוחד שיצרתי בעצמי. מה? רואה את הקרפטינג טייבל הזה? נכון, הקרפטינג טייבל הזה? בסדר, גאון. הנה. ה-ה-ה-ה-ה-ה-ה בשביל שאני ארוויח עליך. אוקיי, אז אני אתחיל לחפור למטה. למטה. אני חייב גרזנים, אני מתחיל לאגור גרזנים. לאגור גרזנים? חופר למטה? למה? כדי שנוכל למצוא לעצמנו קצת חומרים. מי אמר שיהיה פה? אני חושב שעדיף... הנה, פה חומרים, הנה. הוא רואה את הפחם הזה? הנה, זה חומר. מצאת מערה? עוד לא. תקשיב, זה יכול להתפתח למערה? תקשיב, אני אגיד לך מה תעשה. רק במדרגות האלה, תחפור, אל תחפור כאילו... מלמעלה, אתה מבין? תרד במדרגות, תחפור רק למטה. שום דבר לא יהיה למעלה. אז יש לך להתחיל לחפור למעלה, דופס. הבנת? ונעשה פה דלת או משהו. די לדחוף אותי. סבבה, אז מעולה. אז זוז. או שאני אמשיך להרביץ לך. כי הבנתי שאתה אוהב את זה. הנה תחם. בינתיים אני חופר, תתנתק לדחוף מסוים. אוקיי, אני מרחיב את הבית. עכשיו יום? שנייה. עכשיו יום? עוד לא. אז אם יום, אז תצא החוצה ותתחיל לחפור עצים. אני צריך למצוא עצים קודם. בסדר. קודם אני, זה, עד שיהיה יום, אני מרים את התקרה. אני שמע כמו איזה די-ג'יי, אני מרים לכם את התקרה עכשיו. עד שיהיה יום, אני ארים את התקרה. יו-יו. יו-יו. איך נהיה פה חור לעזאזל? לא מבין מאיזה כיוון באים הרעשים האלה. כן, נראה לי מבחוץ. אני מרגיש את הצ'קרות הרעות שלהם בפנים. מתחיל לזרוח. תצא. וואו, איפה אתה מגיע? יעלו לנו יצורים הביתה. טוב אתה. וואו. זה היה חפור כבר, או שאתה ממש מרחיב כל דבר? חפרתי, כן, חפור. אני חופר. לא, עכשיו חופר. ספציפ, כן, משהו כזה. לא, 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 לא. תחפש גם מערות. תעשי דרך טובה שאפשר להגיע לשם, אוקיי? מערות? אם נמצא, אם אני אמצא מערה טובה, אפשר לעשות לשם זה, מנהרה. לא צריך לעשות מנהרה, פשוט... שיט.
עשה בוקר. דרך מלמעלה. אוי שיט, פאק. נפל עליי, נפל עליי גראבל. מה? נפל עליי גראבל. אני לא מושר מזה. התרחק טיפה. גראבל, גראבל keeps falling on me. גראבל, how do you walk? Who do you walk for? How is Bobby formed? How is gravel formed? קח הרבה איירון. מרגיש בריא בגלל שאיירון זה חומר טוב לגוף. הוא מצוי בבשר ובעוד דברים אחרים. אם תאכל אופניים, אז יהיה לך הרבה ברזל בגוף. כן, ברזל מסוג מיוחד. ברזל של אנשים מפגרים, לא, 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 לא. אני חופר, אני חופר. חופר במוח. לא, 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 גם. אני חופר, אני חופר. באיזה... נמוך, איזה, כמה נמוך אני, אני ב-40 ומשהו. יש עוד לאן לחור, בעיקר במוח של דמיר. כי זה המקום העיקרי שאפשר לחור בו. כן, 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 הבנת את פרוינטה. אני בינתיים חופר לנו בית, ואם לא תהיה בשקט זה לא יעזור. לא תתחיל לחפור בצים, כמו שאני אמרתי לך לעשות. הנה, סיימתי עכשיו, ובדיוק נשבר לי הגרזן, זה סימן ללחטוב בצים. אתה ראית עכשיו מה שקרה פה? נכון. טוב, קודם כל, זה נהיה נחמד יותר. אז תצא החוצה ותתחיל לחפור עצים. לחצוב. לחצוב עצים, לחצוב אותם. נהיה, אני מחליף את החלב. אני אתן לך איירון לחצוב עצים. דעתי לך איירון, תלך אחורה. איירון פי איזה? הנה, קח את זה. תכין לעצמך גרזן. מה נעשה עם זה? תכין לעצמך גרזן, יותר טוב. It's a better material to build yourself stuff and shing. Yeah, look at that, because iron axe. It's a tea. אני אשאר בבית כמו אישה טובה. כן, תכין לנו משהו לאכול. צוד חזרים. יש מלא פורק צ'ופס פה. יש משהו כמו 20 ומשהו. ג'יזוס. ותעשה צ'סט גם. כן, זה מה שהתכוונתי עכשיו לעשות. טוב, אנחנו ממש תאומים בנפש. מיינקראפט, תאומו עליו מתי שאני מדבר על סקיירים, נכון מיינקראפט? נכון, גיל. אתה צודק, גיל. אתה יותר טוב מתאמיר, גיל. גיל מדבר לעצמו, גיל המטומטם, גיל. שקט, גיל. אני עייף. אני עייף ואני הולך למזוג לעצמי משהו לשתות. כי זה מה שעושים מתי שעייפים. עושים לי משהו לשתות. כן, מסתבר. תחזור עוד שנייה. אז בינתיים כשגיל לא פה, אני אמשיך להרוג חיות ולחטוב עצים. אולי אני אלך לג'ונגל אחר כך. אני אתחיל לחפש מינרלים. בפרק הבא נראה מה קורה. We'll be right back.